אוקיי, ברוכים הבאים לרוורסים סאמיט, בוקר טוב, תודה שבאתם. שמי תומר גבל, אני עובד בוויקס. אני לא בא לדבר איתכם על וויקס, אם כי, כן, אני עובד בוויקס. לא בא לדבר איתכם על וויקס, על הארכיטקטורה של אחד המוצרים של וויקס. כרקע, אוקיי, ההרצאה הולכת לדבר על event sourcing, שזה פאטרן שאני מניח ששמעתם עליו, גם אם לא בהכרח יצא לכם לעבוד בו או להבין אותו לעומק. ההרצאה הזו באה לתת walkthrough. אוקיי, מה זה event sourcing, איך מממשים את זה. רקע, אוקיי, אני הולך לתת 20 מילים על מוצר של וויקס, ובזה סך מה שאני הולך לדבר על החברה. בסדר, אני לא בא למכור לכם שום דבר, אני הולך לתת קונטקסט. המוצר שאנחנו נדבר עליו נקרא Wix ADI. Okay? Wix ADI זה בונה אתרים. בסדר, Wix, כידוע לכולם, היא פלטפורמה לבניית אתרים. יש לנו שני מוצרי דגל, אחד מהם הוא Wix HTTP Editor, הישן והטוב, השני הוא מוצר יחסית חדש שנקרא Wix ADI. זהו מוצר שבו אתם כאנשים פרטיים או כעסקים קטנים שרוצים אתר, יכולים להיכנס ל-wix.com, להירשם, להעביר או לא להעביר כרטיס אשראי כפונקציה של מה אתם רוצים באתר שלכם, ולבנות את האתר שלכם על פלטפורמה SaaS עם אדיטור אונלייני ווב-בייסט. עכשיו, שני דברים שצריך להבין על ADI, ובזה נסיים את הדיבורים על המוצר as such. קודם כל, ADI הוא די מגניב, בסדר? זה אפליקציית ווב ענקית. כמעט כל ה-heavy lifting באפליקציה הזו הוא client side. בסדר, הלוגיקה העסקית, המורכבות, layout engine, כל הדברים המעניינים בעצם שקורים ב-Wix ADI, בגדול קורים ב-client side. אבל ככל שהאפליקציה הזאת תהיה מגניבה מבחינת ארכיטקטורה, מבחינת מסות קוד JavaScript, בסופו של דבר זה נורא נחמד שהכל קורה ב-client side, אבל זה לא מספיק. כי האתרים של יוזרים צריכים להישמר איפשהו. כן, אנחנו צריכים לשמור אותם, אנחנו צריכים להגיש אותם, אנחנו צריכים לעשות איתם דברים. בסופו של דבר, הערימת ביטים הזו צריכה להגיע לאיזשהו סרבר ולהישמר על איזשהו הרדיסק. בהינתן שאנחנו כן צריכים לשמור את האתרים האלה שהוא בסרבר, בואו נעמיד פנים לרגע שאנחנו צוות הסרבר שקיבל עליו את המשימה של לפתח את הסרבר של Wix ADI, ובואו נדבר על ארכיטקטורה. אז מה הדבר הראשון שעושים כשמקבלים משימה לפתח מוצר חדש? הולכים אל הפרודקט מנג'ר היקר שלנו ושואלים אותו מה צריך. עכשיו, ב-Wix ADI 99% מהעבודה נעשית בקליינט סייד. בסופו של דבר הסרבר מאוד מאוד רזה, הוא לא עושה המון. אבל הוא כן עושה דבר אחד מאוד מהותי, וזה לשמור בלובים. בסדר? אתר זה בלוב. מה זה אתר? זה הרימה של פייג'ים, קומפוננטות, טקסט, מטה דאטה, כל הדברים האלה בסופו של דבר מתכנסים לתוך גוש מאוד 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 גדול של לצורך הדיון ג'ייסון. מבחינה מוצרית, המורכבות מתחילה בזה שאנחנו צריכים לשמור היסטוריית גרסאות, בסדר? היוזרים שלנו בונים אתר, הציפייה שלהם זה שאם הם פישלו, כמו מתכנת עם version control, הם יוכלו לעשות revert. אז אנחנו צריכים לשמור היסטוריית גרסאות ולהנגיש אותה ליוזרים לצורכי revert, לצורכי קבלת החלטות down the road. והדבר השלישי שאנחנו צריכים זה לא למחוק דאטה. בסדר? אם יוזר בא וסגר את האקאונט שלו או מחק את האתר שלו, יכול להיות שזה קרה בטעות, אנחנו עדיין צריכים להיות מסוגלים לעשות restore. אלה הדרישות המוצריות par excellence. יש לא דרישה מוצרית, אוקיי? יש משהו שבאנו לפרודקט מנג'ר שלנו ווידאנו איתו. וזה, האם אנחנו צריכים לאפשר למספר אנשים במקביל לערוך את אותו אתר? התשובה היא לא. זה לא דרישה מוצרית, היוזרים שלנו באופן כללי הם אנשים יחסית לא מתוחכמים, בסדר? וויקס כמוצר, מוצרי הדגל שלנו פונים יחסית להדיוטות בהיי, אוקיי? אנשים שאינם אנשים טכניים אבל עדיין רוצים פרזנס על הווב, ולכן זה לא use case שמאוד מאוד מעניין אותנו. למה זה חשוב? אנחנו נחזור לזה בקרוב. באנו לפתח את המוצר הזה. בסופו של דבר, כל איש צוות סרבר מסורתי, בסדר? כל מי שבילה את ה-10-15 שנה האחרונות שלו בלפתח מערכות סרבר, רגיל לטכניקה או גישה אחת לפיתוח סרברים ולדאטה סטורג' שנקראת CRUD, אוקיי? CRUD, Create, Read, Update, Delete,
הגישה המסורתית, בדרך כלל עבודה מאיזשהו, מעל, סליחה, איזשהו SQL Store, אוקיי, MySQL, Postgres, SQL Server, לא משנה, traditional, מסורתי, מתפקד היטב, מובן היטב, לא מפתיע אף אחד. הבעיה עם קרד זה שקרד זה לא, זו לא טכניקה טובה, אוקיי, זו טכניקה ששירתה אותנו נאמנה, אבל היא בעייתית בימינו. Back the question, למה? Okay, יש שתי בעיות מאוד מאוד מהותיות עם, עם הגישה הזו לסטורג'. הבעיה הראשונה היא שאם נסתכל על קרד מבחינת מה זה קרד, בסדר? Create, read, update, delete. בסופו של דבר, כל המשחק הוא על mutable state. יש לנו ישויות, נניח האתר שלי או היוזר שלי, אם מתעדכן משהו ליוזר, אני בא, עושה update. Okay, פשוט, קל להבנה. אבל מה שזה אומר זה שיוזר זה גוש מידע שהוא shared mutable state שחי באיזשהו דאטאבייס איפשהו ואנחנו כל הזמן משנים אותו on the fly. למה זה רע? Okay, mutable state שלעצמו אולי זה לא רע, אבל זה לוקח אותנו למקומות שגויים. מהותית, כשאנחנו עובדים בתצורה הזו של קרד, ישויות חיות שאנחנו כל הזמן מעדכנים, אנחנו מאבדים דאטה. Okay, כל שינוי הוא אובדן דאטה. אם יוזר בא ושינה את האימייל שלו, ואנחנו שולחים פקודת SQL update, אנחנו מאבדים את האימייל הישן. Okay, אלא אם כן אנחנו כמנדסי תוכנה, okay, מבחינה מוצרית, בחרנו לבוא ולשים לוגיקה ששומרת את הדאטה הישן, הוא הולך לאיבוד, בסדר? נזרק לפח. ולזה יש השלכות לא נעימות. הבעיה הראשונה היא שלאורך הזמן אנחנו צוברים פאקים. צוברים בגים, צוברים דפיקויות בדאטה. Okay, אני מנחש שרוב האנשים שיושבים פה בחדר, מתישהו בעבר הלא רחוק נתקלו בסיטואציה של קיבלנו איזשהו support ticket, בסדר, תלונה מיוזר או איש QA מצא בג, לא משנה באיזה כיוון לקחנו את זה, קיבלנו איזושהי אמירה של יש בעיה. אנחנו הלכנו, חקרנו את האמירה הזו וגילינו שהדאטה ששלנו בדאטאבייס הוא לא הגיוני. בסדר? הגענו לסטייט לא ולידי עם הדאטה שלנו בדאטאבייס. לא זו הבעיה. Okay, זה יכול לקרות. הבעיה היא שאין לנו שום דרך להבין מה הובילנו עד פה. Okay, אתם מסתכלים על חתיכת דאטה שהיא לא הגיונית שיושבת לכם בדאטאבייס, וזה משהו שקורה כמעט בכל מערכת פרודקשן, במוקדם או במאוחר. אין לכם שום דרך לשחזר את סט הצעדים שגרמו לדאטה להגיע ל-invalid state. Okay, אין לכם audit log. זרקתם את הדאטה הישן לפח. זה הופך תקלות מורכבות במערכות מורכבות לפעולה שהיא מאוד מאוד לא טריוויאלית. עכשיו, הדואל של זה, זה שקשה נורא לתקן את הדברים האלה. בדרך כלל כשאתם נתקלים בבעיה מהסוג הזה, אתם באים וצריכים לפתור אותם איזושהי יוריסטיקה. בסדר, הדאטה שלנו דפוק, יש לנו אולי, במקרה הטוב יש לנו היפותזה איך הגענו, תיקנו איזשהו בג או סט של בגים, עכשיו צריך לתקן את הדאטה. אז נמציא איזו יוריסטיקה שלוקחת דאטה אינוולידי, מעבירה אותו למצב שהמערכת שלנו יכולה להמשיך לתפקד, בתקווה הצלחנו לעשות את זה בלי לייצר עוד טעויות ובלי לייצר עוד דאטה קורפשנס. זה רע. ולבסוף, אודיטינג, זה אספקט מוצרי שבדרך כלל, בגלל שאנחנו עובדים במודל הזה ובגלל שאודיטינג זה לא משהו שהוא מובנה באיך שאנחנו מפתחים את המערכות שלנו, אודיטינג הופך להיות דרישה מוצרית. Okay, יש מוצרים שמסיבות רגולטוריות או מסיבות מוצריות גרידה דורשים אודיטינג, אבל זה לא הדפולט. Okay, by default אין לנו יכולת אודיטינג על המערכות שלנו כשאנחנו בונים אותם קרד, okay, בלי לתת תשומת לב הנדסית כדי לאפשר את זה. זה מביא אותי למסר הראשון שאני חושב שהוא משמעותי בהרצאה הזו. גרגור יאנג, אם השם הזה אומר משהו למישהו, הגה פאטרן בשם CQRS, הוא הראשון בעצם להכניס event sourcing למיינסטרים של הנדסת תוכנה. באחת ההרצאות המוקדמות שלו אמר את המשפט הבא שנחקק לי אישית בזיכרון. כשאתם עובדים קרד, כשאתם עושים data mutations, כשאתם שולחים SQL update statement, אתם משמידים דאטה קודם. מי אמר לכם שמותר לכם לזרוק דאטה לפח? Okay, האם דיברתם עם פרודקט מנג'ר ושאלתם אותו, תגיד, הדאטה הקודם של היוזר, מותר לי לזרוק אותו לפח? Okay, זה לא שאלה שנשאלת באיך שאנחנו מפתחים תוכנה היום. Okay, וזו שאלה מאוד מאוד חשובה, בגלל שלדאטה הישן יש ערך עצום.
יש ערך עצום, לא רק, לא רק ערך טכני, כן? לא רק לדבאגינג, ולא רק לאודיטינג, אם יש לנו סיבות רגולטוריות. על בסיס דאטה ישן אפשר לייצר BI, אפשר לפתח פיצ'רים חדשים, אפשר להבין התנהגויות של יוזרים, אפשר לעשות המון המון דברים שפשוט אי אפשר לעשות אם אין לכם את הדאטה הזה. כן? אז אודיטינג פתאום הופך להיות משהו מאוד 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 קריטי לפיתוח מערכות, כשחושבים על זה במונחים של, רגע, אני זורק דאטה לפח. למה אני זורק דאטה לפח? זה הגיוני? עזבו לרגע אם מותר לי, למה אני עושה את זה בכלל? בעיה שנייה עם, עם קרד זה סקיילינג. בדרך כלל כשאתם עובדים במודל הישן והטוב של Create, Read, Update, Delete, אתם עובדים מול איזשהו SQL Server כזה או אחר, בסדר, MySQL, מה שלא יהיה. זה לא מחייב, אבל זה נוטה לרמוז על כך שיש לכם Single Authoritative Source of Truth במערכת שלכם. יש לכם איזושהי ישות, איזשהו big oracle in the sky, שאתם באים ושמים בו את הדאטה ומוציאים ממנו את הדאטה. זה אומר בין היתר שאת כל הכתיבות ואת כל הקריאות שלכם לכל ה-use cases, אתם עושים מול data source אחד. ובגלל איך ש-SQL בנוי, בגלל איך שכל המודל התכנותי הזה מכוון, אתם גם מניחים full consistency. כן, הנחת המוצא שלכם זה כשהלכתם לדאטאבייס, עשיתם SQL update, כאילו שלחתם נקודת SQL update, באתם שתי שניות אחרי זה עשיתם read, הנחת המוצא שלכם זה שקיבלתם את הדאטה מעודכן. זו לא הנחה גרועה, בסדר? היא עושה לכם את החיים מאוד מאוד פשוטים ומאוד מאוד קלים, אבל זו הנחה מקבילה, כי זה אומר שהדרישה שאתם מציבים לדאטה סטור שלכם היא כאן, כשהצרכים התכליתיים שלכם הם כאן, ואנחנו תכף נחזור לסוגיה הזו. המסר המהותי, קרד קשה לסקייל אפ. בסדר? בגלל זה כשיש לכם דאטאבייס מרכזי ואתם צריכים להתחיל to scale your system up, קוראים אחד משני דברים. או שאתם פותרים את הבעיה בלזרוק על הכמויות מסחריות של כסף, אוקיי? סרברים יותר גדולים, אימג'ים יותר גדולים באמזון, מה שלא יהיה, או שאתם פותרים את הבעיה בארכיטקטורה כי אין לכם ברירה. קרד does not scale very well. שאלות עד כה. מגניב. אז, מה מונע מאיתנו להתקדם? Okay, יש בגדול בעיניי שתי גישות שמובנות בקרד, שמונעות מאיתנו לפתח תוכנה בצורה יותר טובה. הבעיה הראשונה היא שאנחנו מניחים full consistency. Okay, כל פעם שאנחנו עובדים מול דאטאבייס, כל המודל התכנותי הזה גורם לנו לא לחשוב על קונסיסטנטיות כעל, כעל נוב, כעל משהו שאנחנו יכולים לסובב כדי לקבל יתרונות או חסרונות. Okay? אנחנו תמיד fully consistent. זה נכון שכשאתם פותחים טרנזקציה, לא משנה באיזה שפה אתם עובדים, יש לכם read committed ו-read uncommitted, יש לכם את הכמה רמות האלה. תכלס, כמעט אף אחד לא עובד עם זה או שעובדים עם זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. כי זה פתאום נראה מסובך. Okay? המודל התכנותי מכוון אתכם להנחה שיש לכם full consistency. עכשיו, הקטע המביך הוא ש-full consistency זה בדרך כלל לא דרישה. Okay? זה בדרך כלל לא משהו מתחייב מהמציאות. זאת אומרת, אם יש לכם מוצר, okay, והמוצר עושה משהו, מציג דאטה, okay, שולח אימיילים, עושה כל דבר שהוא, לא בטוח שהוא חייב להיות fully consistent כל הזמן. Okay, אני בטוח שכל בן אדם פה בחדר, sooner or later, נרשם לאיזשהו שירות שבו אני עושה, אני נכנס כיוזר בפעם הראשונה, ויש איזשהו תהליך שקורה ברקע שלוקח 5 דקות או 15 דקות או מה שלא יהיה לפני שאני יכול להתחיל להשתמש במערכת. וואלה, זה לא fully consistent, זה even fully consistent. Okay? ול-use cases מסוימים, okay, אם אני נרשם לאתר הקטן והשולי שמישהו פיתח, ויגידו לי, וואלה, אתה לא יכול לקבל שירות 15 דקות, אני כנראה אלך הביתה. אבל אם אני נרשם לאיזשהו שירות שהוא mission critical, יכול להיות שלחכות 15 דקות זה לא נורא. בסדר, אם כבר אתם הולכים בכיוון של להשתמש ב-new relic, ול-new relic לוקח 15 דקות עד שהוא יכול להתחיל לתת לכם שירות, אתם לא תמצמצו יותר מדי. אז השיקול הזה של כמה קונסיסטנטי אני חייב להיות הוא שיקול מוצרי, ואנחנו לא עורכים את הדיאלוגים האלה עם הפרודקט מנג'רס שלנו, של מה הדרישות האמיתיות שלהם ומה הטרייד-אופים. זו הבעיה הראשונה, המודל התכנותי שמכוון אותנו לפול קונסיסטנסי כשאנחנו לא צריכים את זה, וזה מגביל אותנו נורא. הדילמה השנייה היא עלויות, אוקיי? Okay. יש לנו דאטה, אנחנו כל הזמן שומרים רק את הגרסה הכי עדכנית של הדאטה, אנחנו לא שומרים את השינויים, בסדר? לא שומרים את הדאטה הקודם שהיה לנו לפני שמישהו נכנס וערך אותו. בין היתר, כי לפני 20 שנה סטורג' היה יקר.
אתה יודע, כמה זמן אני מחזיק את הדאטה אחורה? לנצח? רגע, רגע, רגע. כמה דאטה אנחנו מדברים פה? כמה זה עולה? לפני 20 שנה, להחזיק דאטה סט של טראבייט היה לא טריוויאלי. היום, דאטה סט של טראבייט זה משהו שיש לכם ב-SSD על הלפטופ. בסדר? אז הדיאלוג הזה של כמה עלות סטורג', כמה הגיוני להחזיק דאטה ישן, זו שאלה אופרטיבית, בסדר? זה capacity planning, זו שאלה שמאוד מאוד קל לענות עליה. כמה דאטה יש, לאורך כמה זמן שומרים אותו, שווה ככה נפח דאטה. האם ריאלי לשמור את זה או לא? פתאום זו שאלה שאפשר לתת עליה תשובה של, מה, אתה נורמלי? תמחוק דאטה ישן. רגע, לא, אם אין לכם סיבה טובה, תשמרו דאטה ישן, אולי יהיה לו value. אז שני הדברים האלה לתפיסתי, כן, מן הסתם אני לא המצאתי את כל הגישות האלה, אבל לשיטתי, שתי הדילמות האלה הם אלה שעוצרות אותנו מלאמץ מודל תכנותי שיותר מתאים לצרכים של מערכות מודרניות. מה שכמובן מוביל אותנו לנושא ההרצאה, Event Sourcing. Okay, Event Sourcing, פאטרן מאוד מאוד פשוט, אנחנו תכף ניכנס לעובי הקורה, אבל זה פאטרן שנובע מהבחנה אחת, הבחנה סופר חשובה שלא הצלחתי למצוא איפה שמעתי אותה לראשונה. דאטאבייס, בסדר? MySQL, Postgres, לא משנה עם מה אתם עובדים, הוביאו על הלוגים שלו. אין RDBMS מודרני שאתם כותבים עליו דאטה, שולחים עליו SQL Update, והדבר הראשון שהוא עושה זה לא לקחת את הטרנזקציה ולרשום אותה ללוג. ומה שאתם עובדים איתו לאחר מכן, הסלקטים שלכם, זה view על הטרנזקשן לוג. עד לנקודת הזמן שבו הדאטאבייס קיבל את הסלקט שלכם. Okay, ברגע שמבינים שדאטאבייסים מאחורי הקלעים מהותית לא עובדים על mutable state, אלא עובדים על איזשהו view על transaction log, פתאום זה פותח עולם שלם של אפשרויות. אולי לא נכון שנמדל את הדאטה שלנו כ-mutable state, okay, כישויות שאנחנו מעדכנים on the fly. אז, אם נחבר את זה למציאות, event sourcing, pattern הכי פשוט בעולם. המסר הוא, כשיש לכם ישות עסקית, okay, לצורך העניין חשבון בנק, חשבון בנק אינו היתרה בחשבון הבנק. כשאתם נכנסים לאתר של הבנק שלכם, והוא אומר לכם, נשארו לכם מינוס 2,400 שקל בחשבון, okay, החשבון בנק שלכם, הישות העסקית, אינה מינוס 2,400 שקל. היא אינה המספר הזה. המספר הזה הוא תוצאה של חישוב של רצף סדור של איבנטים. Okay, קרו דברים שגרמו ליתרה בחשבון שלכם להיות מינוס 2,400 שקל. Okay, לדוגמה, חשבון בנק ספציפי, לא משנה של מי, לא משנה מה, כל חשבון בנק אפשר לייצר כסדרה כזו של פעולות. נפתח חשבון, הכנסתי כסף, הוצאתי כסף. Okay, ואם נסתכל על כל רצף הפעולות שקרו מאז שחר ההיסטוריה עם החשבון הזה, בכל רגע נתון נוכל לחשב את היתרה שלו. בלי לאבד שום קונטקסט על איך הגענו ליתרה הזו. זה event sourcing in a nutshell. עכשיו, אם אמרנו אבנטים, בסדר? צריך להבין על אבנטים שלושה דברים מאוד מאוד חשובים. אבנטים הם עובדות. בסדר? כשאנחנו מדברים על event, במונחים של event sourcing, במונחים של נניח deposit לחשבון בנק, זוהי עובדה. Okay, event מתאר משהו שקרה. Okay, אי אפשר להתווכח על משהו שקרה. אם הבניין שבו אני גר נבנה לפני 20 שנה, זוהי עובדה. אותו בניין לעולם נבנה לפני 20 שנה, אוקיי? או נבנה בתאריך המסוים ש-20 שנה לפני היום מייצג. בסדר, זה לעולם לא ישתנה. גם אם ייקחו את הבניין הזה, ישמידו אותו, יבנו בניין במקומו, העובדה שהבניין שבו אני גר נבנה בתאריך מסוים ושלמה עבודה עליו, זוהי עובדה. ועובדות לא משתנות. אוקיי? איבנטים לא משתנים. הם חיים לנצח, לעולם לא יהיה לי יותר מידע על עובדה נתונה ממה שהיה לי כשרשמתי את העובדה. Okay, זה רומז כמה דברים. בין היתר זה רומז שהסכמה של איבנטים, הדאטה שרשום על עובדה נתונה, היא קבועה. בסדר? אם נניח החלטתי שביום מן הימים אני מתחיל לרשום לצד העובדה מי סיפר לי עליה, okay, איזושהי פיסת מטה-דאטה על העובדה, אני לא יכול להכיל את זה רטרואקטיבית על איבנטים שקיימים לי במערכת, כי אין לי את הדאטה הזה. בסדר? איבנטים לא משתנים, עובדות לא משתנות. למעשה, אם בחשבון הבנק שלכם תרשם שורה שגויה, אוקיי, מאיזושהי סיבה בגלל בג בכספומט נרשם שמשכתם 10,000 שקל במקום 100 שקל,
העובדה הזו לא תשונה. לעד יהיה רשום שמשכתם 10,000 שקל. מה שעושים זה מכניסים עובדה נוספת שמתקנת את האמירה הקודמת. אוקיי? שמוסיפה מידע שהייתה טעות, והנה התיקון של הטעות. אוקיי? עובדות לא משתנות. היסטוריה, אנחנו יכולים להבין אותה אולי אחרת לאורך זמן, אבל העובדות ההיסטוריות הן עובדות היסטוריות. הן לעולם לא השתנו. ולקח אחרון, עובדות הן נצחיות. בסדר? עובדות חיות לעד. עד כדי כך פשוט. אוקיי? אם משכתי כסף אתמול, אם הבניין שלי נבנה לפני 20 שנה, העובדה הזאת תהיה נכונה לנצח, לא משנה מה קרה מאז. שאלות, האם יש? השאלה הייתה, האם אפשר לקחת את רצף העובדות הזה ולהחליף אותו בלג'ר? לג'ר הוא רישום של רצף עובדות. זה מה שזה. מה שאתה רואה פה זה לג'ר, פשוט בלי מבנה פורמלי. אוקיי? זה בדיוק זה. אז דיברנו טיפה על event sourcing ומה זה, יש פאטרן מקביל שהוא חשוב לא פחות ובדרך כלל שני הדברים באים ביחד, הפאטרן הזה נקרא CQRS. מה CQRS אומר? טכנית, לא משנה, מה שחשוב זה הבחנה מאוד מאוד, מאוד, מאוד פשוטה אבל מאוד מאוד קריטית. ההבחנה היא זו, write במערכת שהיא event sourced, okay, write, update, delete, לא משנה מה, זו שפה של event או eventים לסטרים. בסדר, זה append. זה הדבר הכי פשוט בעולם. רידים, להבדיל, יכולים להיות מסובכים ככל שנרצה אותם, כי רידים הם בעצם projections. בדרך כלל, כשאני רוצה לקרוא חתיכת מידע, לא משנה לצורך איזה use case, לא מעניין אותי הרצף אבנטים. מעניין אותי מה הפועל היוצא של אותו רצף אבנטים. אוקיי? לצורך הדיון, כשאתם נכנסים לאתר שלכם בבנק, בדרך כלל לא מעניין אתכם רשימת הדברים שקרו, שהבילו אתכם ליתרה. מעניינת אתכם היתרה. יכול להיות שמעניינים אתכם האיבנטים האחרונים שקרו. בסדר? זה כבר תלוי use case, אבל בדרך כלל הרצף איבנטים הגולמי הוא לא מה שמעניין. מה שמעניין זה projection של הרצף איבנטים. אוקיי? וזה כולל דברים כמו פילטרים וסלקטים וviews וג'וינים וכל הדברים האלה, אוקיי? בגדול הם הטילים של הדאטה. מה שזה אומר מבחינתנו זה שכדי לממש כל אחד מהדברים האלה, אנחנו בעצם, יש לנו שני use cases שונים. אחד מהם הוא שפת event, השני הוא איזשהו use case של קריאה. ושני use cases האלה יכולים לקבל התייחסות נפרדת, יכולים לקבל סכמות נפרדות, יכולים לקבל סרברים נפרדים, יכולים לשבת על data stores נפרדים. אוקיי? הגישה המסורתית שאומרת אני צריך כמה שיותר לחשוב מראש על כל ה-read use cases שלי, בגלל שאני צריך להוסיף אינדקסים מתאימים לסכמה שלי בדאטאבייס שעליו אני עובד, היא גישה בעייתית, כי אתם לא יכולים לחשוב על הכל. Okay? וכשכבר אספתם מלא מלא דאטה, להוסיף אינדקס זה פסיכי. Okay? כל שינוי סכמה הוא כואב, אופרטיבי, זה משהו שנמנעים ממנו כמו ממגפה. Okay? ה-CQRS פשוט עושה את ההבחנה המאוד מאוד פשוטה שאומרת, הרידים והרייטים הם קונצרנים שונים, תפרידו אותם, תממשו אותם בנפרד, ותעשו כל אחד עם הכלי והסכמה והדאטה סטורס שמתאימים לו. Okay? זה CQRS in a nutshell. זה המסר. עכשיו, בהינתן שתי התבניות המאוד פשוטות האלה, אני התחלתי עם הפרמס שאומר, יש דרך יותר טובה לפתח מערכות מקרד, הדרך הזו היא בין היתר event sourcing. יותר טובה איך, אוקיי? מה הדרך הזו נותנת לנו? אם אנחנו, ואנחנו תכף נקפל את זה לתוך דוגמת מימוש, במה מערכת שבנויה על event sourcing יותר טובה בפוטנציה ממערכת שבנויה בקרד? קודם כל, זה נותן לנו tunable consistency. אוקיי? אמרתי, הגרנטי הזה, אוקיי? ההבטחה שדאטאבייס נותן לכם על full consistency היא שקר, כי זה trade-off. זה בא על חשבון היכולת שלכם לקחת את הדאטאבייס הזה ולהגדיל אותו ולזרוק שמות דאטה ולהוסיף אינדקסים כאוות נפשכם וכל הדברים האלה. בסדר, יש לכם coupling מאוד מאוד חזק בין הדאטה מודל לפרפורמנס של המערכת שלכם, גם על רידים, גם על רייטים עם קרד. עם event sourcing אנחנו מקבלים tunable consistency, זאת אומרת, per use case, אוקיי, per סוג של קריאה, per view, per use case מוצרי, אני יכול לבחור עד כמה המערכת שלי צריכה להיות קונסיסטנטית, וזה נותן לי את הטרייד-אוף הזה בין קונסיסטנטיות לביצועים. Okay, לצורך העניין, okay, דוגמאות קלאסיות, בדרך כלל, אם יש לי מוצר e-commerce, אני נותן לאנשים לבנות חנויות, יוזר שלי בא, הוסיף בסטור מנג'ר מוצר לחנות, האם זה קריטי שהמוצר הזה יופיע בקטלוגים לאחר שנייה? אולי זה בסדר אם נחכה דקה, אולי זה בסדר אם נחכה 5 דקות,
אוקיי? הרילקסיישן הזה של הדרישות המוצריות, היכולת שלנו לקבל דרישה שהיא פחות חזקה, פותח לנו מרחב אפשרויות טכני עצום. אוקיי? יכול להיות שהעלות של לממש את זה בצורה שהיא fully consistent, היא פי 10 מבחינת כמות עבודה ומבחינת כמות סרברים, מלאפשר שזה ייקח 5 דקות. אוקיי? הטרייד-אוף הזה הוא טרייד-אוף שלא יכלנו לעשות במודל נאיבי של קרד. וזה טרייד-אוף שהוא מובנה ב-event sourcing. רידים ורייטים, וואלה, פתאום אפשר לעשות להם סקייל בצורה לחלוטין בלתי תלויה. אוקיי, אם יש לי קצב דברים שנכנסים למערכת שהוא אסטרונומי, אבל אני מוותר על קונסיסטנטיות, פתאום אני יכול לאפשר המון המון use cases של רידים בצורה שהיא לא מגבילה אותי בקצב האיבנטים הנכנסים. בדאטאבייס מסורתי, אם אני מוסיף עוד ועוד use cases של ריד, אני צריך בדרך כלל להוסיף עוד ועוד אינדקסים, עוד ועוד views, המשמעות היא שכמות העבודה שנעשית per write גדלה אסטרונומית, שוב, בגלל ההבטחה הזו ל-full consistency. Okay, וזה אומר שהרידים והרייטים שלי משפיעים אחד על הביצועים של השני. זה נותן לנו הפרדת רשויות, זה נותן לנו scale up ו-scale out בנפרד של כל ה-use cases שלנו. וזה אומר שאנחנו גם לא צריכים לדאוג מראש לחשוב על כל ה-use cases שאולי יהיו לנו בעתיד, שבגללם אנחנו נרצה אינדקסים. זה אלה דברים שאנחנו יכולים להוסיף בדיעבד, okay, ובלי לפגוע בליבה של המערכת שמטפלת לנו בישויות. הדבר השלישי שאנחנו מקבלים זה built-in auditing. Okay? אם הישויות שלכם הם בעצם audit log, אתם לא צריכים לחשוב על איך אני מוסיף auditing למערכת שלי. Okay? אם הסטייט של המערכת שלכם נגזר מהרמה של אבנטים, אתם מקבלים audit מובנה. זה לא משהו שאתם צריכים לחשוב עליו יותר מדי. אוקיי, okay, יש לנו טיפה מעל 10 דקות, אני אנסה לרוץ על ה-walkthrough, ואם יש שאלות אני אנסה לעצור בשביל לבדו אותן, נקווה שנצליח להגיע להכל. אוקיי, דיברנו על Wix ADI, פלטפורמה לבניית אתרים, הסרבר מאחסן אותם. הישות העסקית שאנחנו עוסקים בה היא אתר. אוקיי, אז כמהנדס תוכנה, כשאני בא לממש סרבר למוצר, הדבר הראשון שאני מתחיל לעשות זה למדל את הדאטה. מה הישויות שלי, מה האינטראקציות ביניהם, מה הדברים שקורים במערכת שאני צריך לתמוך בהם. אז מה use cases של בוני אתרים, ביוזר אומר, וואלה, בוא ננסה את Wix ADI, מגניב. Okay, אז יש לי event אחד שנקרא created. יוזר נכנס למערכת, יצר אתר לראשונה, event. מה הדבר הבא שיוזר עושה? בוא נשחק עם זה, אוקיי? Okay? נשחק עם האדיטור, נוסיף עמודים, נוסיף דאטה וכן הלאה וכן הלאה. זה מייצר לנו event שנקרא לו site updated. הדבר הבא שקורה, shit. עשיתי fuck. אני רוצה לעשות revert לגרסה יותר מוקדמת של האתר שלי, אז יש לנו event שנקרא restore. ולבסוף, סיימתי את עבודתי, התלהבתי מהמוצר, לא התלהבתי מהמוצר, אולי אני כבר עובד עליו שנתיים וסגרתי את הביזנס, אני רוצה לסגור את האתר, לכן יש לנו event של deleted. Okay, והאיבנטים האלה, על הדאטה שכרוך בהם, הם מספיק כדי לתאר את שרשרת האירועים בלייפטיים של כל אתר במערכת. אלה האיבנטים שלנו. עכשיו, להגדיר מהם האיבנטים, זה נורא נחמד ויפה, אבל אנחנו צריכים לאחסן אותם איפשהו. כן, אנחנו צריכים לייצר סטורג' לאיבנטים. אז מה יש לאיבנט? איבנט מתייחס לאיזושהי ישות עסקית, במקרה שלנו אתר, אוקיי, אז נקרא לזה site ID. אנחנו צריכים, אמרנו ש-event streaming, event sourcing מתייחס לרצף של איבנטים. בסדר, לאורך החיים של אתר הצטברו לי איבנטים, זה אומר שיש איזשהו קשר בין האיבנטים. זה אומר שכל האיבנטים יושבים על איזשהו ציר זמן. אנחנו צריכים לבטא את זה איכשהו. שימו לב שאני אומר פה זמן, אני לא מתייחס לטיים סטמפינג, בסדר, אני מתייחס לוורז'נינג. בסדר, איבנטים חייבים לבוא באיזשהו סדר מוגדר היטב, יש פה דקות שמתייחסת לאיך זמן עובד, אנחנו נחזור לזה אחרת, אל תשתמשו בחיים בטיים סטמפינג לוורז'נינג. בסדר? זה הלקח שאתם צריכים לזכור פה, אבל אנחנו כן צריכים לייצג את זה איכשהו באיבנט מודל שלנו. לאיבנט יכול להיות דאטה, סוג האיבנט, אוקיי? אם האיבנט הוא האתר עודכן, אני צריך לשמור איזשהו פיילוד, אולי איזשהו דלטה בבלוב של האתר.
יכול להיות שיש לי מטה דאטה, בסדר? מי היוזר שביצע את האיבנט, מתי זה קרה, שוב, לצורכי דיבאגינג, לצורכי רישום, לאו דווקא לצורכי לוגיקה. את כל הדברים האלה אנחנו יכולים למדל. למדל על דאטאבייס מסורתי בצורה סופר פשוטה, יש לנו טבלה עם ארבע עמודות, site ID, version, שזה פשוט מספר רץ, בסדר? איבנטים קוראים בסדר, איבנט ראשון, איבנט שני, איבנט שלישי וכן הלאה, בואו ניתן להם מספר. Created at זה מטה דאטה, אני רוצה לשמור מתי קרה האיבנט ב-wall time, פשוט כדי שאני אוכל להציג את זה אחרי זה או לדבק באמצעות זה. והפיילוד, שזה בלוב, בסדר? כל איבנט יש לו איזשהו פיילוד שמכיל את הדאטה שמשפיע על האיבנט הזה. עכשיו כשיש לנו מודל אלמנטרי לאחסון איבנטים ומודל למים האיבנטים שמשתתפים במשחק של בניית אתר, אנחנו יכולים להתחיל לדבר במונחי API. אנחנו צריכים להחצין ל-Web Application שלנו איזשהו סט של API'ים כדי לעבוד. ויש לנו את ה-API'ים האלה שהם די קרדים, בסדר? אין פה יותר מדי הפתעות. יצירה של אתר, שליפה של אתר, עדכון של אתר וכן הלאה וכן הלאה. ההבחנה שצריך שוב לזכור זה ההבדל בין פקודה לבין איבנט. איבנט זה עובדה, עובדה מוגמרת, זה משהו שקרה, שרשמתי. פקודה, אוקיי, API endpoint, request ל-API, זו בקשה, זו משאלה. הייתי כאפליקציה רוצה שהאתר הזה יתעדכן. זו לא הכרזה, האתר עודכן, זו בקשה לעדכן את האתר. וזו הבחנה מאוד מאוד חשובה, בגלל שמשאלות אפשר להגשים או שאפשר לדחות. אוקיי, ויש הרבה סיבות לדחות משאלה. לדוגמה, אוקיי, אם יש לי כן שני טאבים פתוחים, ואני לא מאפשר לשני editor sessions להיות פעילים במקביל, אני צריך להיות מסוגל לדחות איבנטים שבאים אחד מהם. כן, אני צריך להיות מסוגל להקפיץ הודעה שאומרת, וואו וואו וואו, יש לך שני טאבים פתוחים, סורי, תוותר על אחד מהם. וזו תופעה שאתם מכירים מהמון מוצרים, בסדר? אם עבדתם עם WhatsApp desktop, אתם ראיתם, חוויתם את החוויה הזו. לחלופין, יכול להיות שהמשאלה תוגשם, אוקיי? אם אפליקציה באה אלינו וביקשה להדכן אתר, יכול להיות שאני אומר, אוקיי, הכל נראה טוב, האתר עודכן. התוצאה של זה, זה אחד או יותר איבנטים שנוספים לאחד או יותר איבנט סטרימס, כפונקציה של מה הביזנס עושה. במקרה של Wix ADI, יש לנו איבנט סטרים פר אתר, מוסיפים איבנט, מוסיפים רואו בדאטאבייס. וזה רישום של עובדה, עובדה מוגמרת, זה קרה. בהינתן זה, אנחנו יכולים להתחיל לפרוט את הארכיטקטורה שלנו. די סטרייט פורוורד, יש לנו פה את ה-Web Application בפרונט-אנד, ויש לנו שלושה חלקים נעים מאחורי הקלעים. החלק הראשון הוא הסרוויס שלנו, אוקיי? הסרוויס הוא בבק-אנד שהאפליקציה מדברת מולו. שימו לב, לא דיברתי פה על פרוטוקולים, REST, HTTP, זה לא משנה. בסדר, במהות זה אותה מהות. למקרה שאתם תוהים, Wix ADI הוא RESTful JSON הכי סטרייט פורוורד בעולם, אין שם קסמים. את האיבנטים שיוצאים מטיפול בפקודות, אנחנו רושמים ל-Event Store, שאצלנו MySQL, והחלק האחרון הוא, מה שזה טרמינולוגיה שלי, אבל נראה שהיא די מקובלת בתעשייה, Materializer. מה זה Materializer? זה חתיכת לוגיקה, זה קלאס, בסדר? שמקבל רצף של איבנטים ומרכיב ממנו snapshot, מרכיב ממנו view. בסופו של דבר, כשהאפליקציית ווב שהיא Wix ADI מבקשת אתר, לא מעניין אותה Event Stream, לא מעניין אותה כל השינויים. מעניין אותה הבלוב הכי עדכני של האתר. הבלוב הכי עדכני של האתר זה משהו שאפשר להרכיב מה-Event Stream. הישות שהתפקיד שלה לקחת את ה-Event Stream ולקפל אותו לתוך בלוב אחד גדול שטוען לסטייט הנוכחי של האתר, במקרה שלי קראתי לו Site Materializer כי זה נוח לי. לכאורה זה כל מה שאנחנו צריכים בשביל לממש מערכת כזו בצורה שהיא Event Sourced, אבל לא באמת. Okay, יש כמה ממדים שאנחנו חייבים להתייחס אליהם ואני אתחיל לרוץ על זה טיפה יותר מהר כי מתחיל להיגמר לנו הזמן. יש לנו טיפול ב-conflicting updates, יש לנו היבטי performance, יש לנו היבטי אופרציה. Conflicting updates זה מה שקורה כשיש לי שתי פקודות סותרות בעת ובעונה אחת. עכשיו, בלי להיכנס לכל מכלול הדברים שיכולים לגרום לזה לקרות, מספיק שנכנס HTTP request ויש לכם, לא יודע, hiccup בנטוורק ראוטר והבקשה שוכפלה, פתאום קיבלתם שני HTTP requests, מבחינת השרת שלכם,
זה שני ריקווסטים סותרים. אוקיי, אותו אתר, בו זמנית, שתי פקודות שינוי שונות. חייבים לטפל בזה איכשהו. אוקיי, והאסטרטגיות לטפל בבקשות סותרות, בגדול יש שלוש אסטרטגיות מקובלות. אסטרטגיה בעולם הקרד, כשלא צריך לחשוב על זה, היא last right wins. אוקיי, שלחתם שתי פקודות update לדאטאבייס, אתם בדרך כלל מחליפים את כל הגוש דאטה, מחליפים את כל הבלוב. אחד מהם ינצח, לא באמת אכפת לכם, כי לא מעניין אתכם דאטה היסטורי. זה last right wins. זהו, טכניקה פשוטה. מן סתם, היא לא טובה לנו, כי אנחנו כן רוצים לשמור את ההיסטוריה. האסטרטגיה השנייה היא אופטימיסטיק לוקינג. אוקיי, כל update אומר, אני אפליקציית WXADI, בסדר? אני כרגע פתוח על אתר 18 בגרסה 7, ואני שולח update על בסיס גרסה 7. אם בינתיים יצטברו שינויים בבק-אנד, פתאום הגרסה התקפה של האתר היא 8, מכשילים את הרייט. בסדר? אופטימיסטיק לוקינג 101. כמובן, האסטרטגיה הכי טובה, איזשהו סמארט רזולב. בסדר? אם יש שינויים סותרים, אני יכול באמצעות לוגיקה עסקית פר אקסלנס, להסתכל על שני השינויים האלה ולנסות להגיד, וואלה, השינויים לא באמת סותרים, אני יכול להתמודד עם שניהם בעת ובעונה אחת, אני יכול לשלב אותם ולעשות סדר בסרבר. זה נחמד ויפה, במקרה שלנו לא נדרש. כל מה שאני נדרש כמפתח של WXADI זה לדאוג שלא יהיו שני אדיטורים פתוחים בעת ובעונה אחת ולא ידפק האתר. לכן, כשנכנסות שתי בקשות במקביל, אני עושה להם רייס, כן, אני מנסה לטפל בשתיהן במקביל, אחת תנצח, בגלל שאני משתמש במנגנון אופטימיסטיק לוקינג, את השנייה אני מכשיל, והתוצאה של הכישלון זה פופ-אפ באפליקציה של ADI שאומר, וואו, יש כמה חלונות פתוחים, הם שולחים אפדייטים, אני לא יודע מה לעשות, תבחר אתה איזה מהחלונות להעיף. אוקיי, זה use case די פשוט. פרפורמנס, ואני חושב שאנחנו נרוץ קדימה למסקנות מיד אחרי זה, כי זמן. אפדייט זה קל, רידים לא כל כך. אוקיי, מה אומר ריד? אוקיי, מה אומר לקרוא אתר במודל שהוא event sourced? זה אומר לטעון את כל ההיסטוריית איבנטים לזיכרון, להעביר אותה דרך המטריאלייזר, ויצא לנו סנאפשוט. הבעיה היא כשאני אומר כל האיבנטים, שימו לב, זה כל האיבנטים משחר ההיסטוריה. אוקיי, כמה איבנטים יש? אז ב-WXADI אנשים עורכים את האתרים שלהם, אנחנו מדברים על אלפי שינויים לאורך לייף סייקל של אתר. אלפי שינויים. כל שינוי כזה הוא דלטה בבלוב, הוא יכול להיות K, יכול להיות 10K. 1,000 איבנטים כפול 10K אומר שבכל ריד, כדי להביא אתר אחד אל הקליינט, אני צריך לטרון 10 מגה מהדאטאבייס. וזה סתם הערכה אפילו לא פסימית. אוקיי, זה לא סביר. זאת אומרת, המודל הנאיבי ייקשל. הפתרון הזה, ברוב מערכות event sourced, זה להכיר בזה שרידים ורייטים יכולים להיות עם מודל שונה, ולהוסיף מה שנקרא snapshots. אוקיי, אני צובר את האיבנטים כל X גרסאות, ושומר בצד את ה... state נכון לאותה נקודה. ובגלל שהstate הזה נבנה מאיבנטים, האיבנטים הם immutable, הסנאפשוטים הם immutable. Okay, זה נותן לי, בהתאם לאסטרטגיה שאני בוחר של מתי לייצר סנאפשוט, את היכולת להגדיל או להקטין את כמות האיבנטים שאני צריך לקרוא בריד. בסדר, זה נותן לי tunable performance. אוקיי, נרוץ קדימה. לקחים, דקה ובזה נסיים. No silver bullet. אין חדש תחת השמש, event sourcing זה trade-off. בסדר, זה שינוי פרדיגמה, המתכנתים שלכם יחרקו שיניים בפעם הראשונה שהם יפתחו מערכת כזו. זה trade-off, תחליטו אתם אם הוא קונה לכם פיצ'רים שמועילים לכם בפיתוח. Eventual consistency זה דבר נהדר. ברגע שאתם לא מניחים full consistency, אתם יכולים לעשות scale-out למערכות שלכם. הטרייד-אוף הוא מורכבות, אוקיי, ולפעמים support costs, כי יוזרים רואים דברים לא סבירים ומתלוננים עליהם. אוקיי, אלה דברים, שוב, זה טרייד-אוף. כמו כל דבר בהנדסת תוכנה, קבלו את ההחלטה באופן מושכל, קבלו החלטה טובה. ולבסוף, לקח אחרון לפני שנסיים, הדברים האלה, אוקיי? כשאתם עוברים למודל של event sourcing, השיקולים, הנקודות שבירה של המערכת שלכם, טיפה שונות מקרד, כדאי לתת לזה מחשבה מראש, להגדיר latency SLA ו-consistency SLA, פתאום נהיה חשוב. לשים sanity limits כדי שהמערכת שלכם לא תישבר אם יש שלושה איבנטים יותר מדי בלוג, זה חשוב. Okay? ו-tooling זה גם חשוב. אני לא הולך לדבר על schema evolution, הבעיה של ניהול סכמה ב-event sourcing לא שונה בכלל מבקרד, ואם מעניין אתכם לשמוע פתרונות לא שלי לאותה בעיה,
יש הרצאה של נטפליקס על שימוש שלהם בטכניקה הזו לאחת מהמערכות המודרניות, הם מתייחסים שם לאספקטים ארגוניים ולאספקטים של סכימה אבולושן ביותר עומק ממה שאני יכול להגיע ב-40 דקות, שווה. ואם אתם רוצים לדעת למה לא להשתמש בטיימסטמפים, אז שיימלס פלאג, הרצאה שלי בדיוק על הנושא הזה, גם על אנקדג'ט, הסלייד דק מן הסתם יפורסם בחמש דקות הקרובות בתקווה, ואם לא אז במהלך היום. מצטער שאין לנו זמן לשאלות, אבל אתם מוזמנים לחלוטין לבוא לדבר איתי לפני, תוך כדי ואחרי שער הכנס. תודה רבה, ומקווה שיהיה לכם נחמד. יום טוב.